לחפש צהוב. יש לנו בלון אלומיניום של בית"ר ירושלים, אני מזמין אותו בבלוני USA ומגיע ככה מארז של זר בלונים, אז גם יש לי פה את הכדורים וגם יש לי את החולצה. יש לנו את זה גם ב-12.5 אינץ' שהם קטנים, תכף אני אראה לכם. הנה כלב נקנקיה. אני קודם כל יחשוב איפה להניח אותם. יש לנו את זה. ויש לנו את הכדורגל. ברגע שהכנפיים חיברתי אותם אחד אחד, אני יכול לשחק איתם. אני יכול לעשות מה שבא לי, אני אכין לי אותם בשביל הספרה, בשביל החולצה. אני רוצה להלביש את החולצה פה, זה יהיה בערך ככה. יש לנו פה את הדבק דו צדדי. הדבר החשוב הוא שעכשיו, שאחרי שסיימנו עם הבלונים, כל מה שאנחנו מניחים, אנחנו שמים עליו את הדבק דו צדדי, ואי אפשר להזיז, אי אפשר לגעת. ברגע שהנחנו, סידרנו אותו, אי אפשר אחר כך לחזור אחורה. אז זה חשוב מאוד לתכנן את הספרה איך אנחנו רוצים אותה. חיברתי אותם עם דבק דו צדדי, נתתי להם פה נגיעה ופה נגיעה. עכשיו נשאר לי פה קצת חורים, אז אני אכסה אותם עם בלונים, אני אקח עוד טיפה בלונים.